שלום, קוראים לי חווה מאיר, אני מכרמיאל, אני מטפלת היום בשיטת LAT, שזה שיטה לאיזון תדרים, איזון גוף נפש. אני רוצה לספר לכם איך הגעתי לשיטה הזו. לפני 5 שנים התחלתי תהליכים של מודעות ורצון להכיר את עצמי יותר טוב, ואני הגעתי לאיתאל כמון, אז ישבה ברותם שבבקעה, והתחלתי טיפולים אצלה, לחזק אותי מבחינה נפשית בעיקר, ועם הטיפולים לאט לאט נחשפתי לשיטת הבודי ספין, שבעצם מה ששאב אותי בשיטה הזו זה הרעיון שאני יכולה לטפל בעצמי. והרעיון הזה אני ניסיתי ללמוד גם לפני כן NLP ודמיון מודרך, וראיתי ראיתי שזה לא הדרך שבה אני יכולה מאוד לעזור לעצמי, אלא אני צריכה גורם נוסף. ובשיטת הבודי ספין, ברגע שהבנתי שאני יכולה לעזור לעצמי ולחזק את עצמי, זה פשוט החלטתי שאני הולכת ולומדת את זה. ברור שמהר מאוד, אחרי שלמדתי את השיטה אצל איתאל כמון, אז היא כבר עברה לאלישיב, שבעמק חפר. היה לי ברור שאני ממשיכה, היום אני כבר לומדת את מודול 3. הדבר הזה פשוט חיזק אותי לא רק נפשית, כי עברתי גם תהליכים אישיים מאוד חזקים ולא פשוטים, אבל הדבר הכי חזק מבחינתי זה שהיה לי עניין בריאותי, היה לי שרירנים או מיומות ברחם, ואני החלטתי, הם היו בגודל של 9 שבועות, והרופא נשים כל שנה התעקש ואמר, אישה בגילך, אני בת 53 אוטוטו, בואי נוציא את הרחם, את במילא לא רוצה יותר ילדים. החוסר רגישות שלו לנושא של הוצאת רחם אצל אישה היה מפליא בעיניי ומאוד מאכזב, וכמובן שאני החלטתי שאף אחד לא ינתח לי ולא יוציא לי את הרחם, אין סיבה, ואני הולכת ומטפלת, ובעדיקות של שנה כמעט, ברמה של אחת ליומיים החלטתי שאני מטפלת בשרירנים שלי, ואחרי שנה ומשהו שהלכתי לרופא, הוא הפנה אותי לבדיקה, והגעתי לבדיקת אולטרסאונד פנימית, וכשהטכנאית שם אמרה לי, מי אמר לך שיש לך שרירנים? אני כמעט שקפצתי משמחה. אני הייתי עוד ספקנית ואמרתי לה, תעשי לי טובה, תבדקי עוד פעם, כי זה כבר כמה שנים אומרים לי את זה. והיא אמרה לי, גברת, אני יודעת מה זה שרירנים, אני עובדת פה מספיק שנים, אין לך שרירנים. אני הייתי מאושרת, אני חושבת שהדבר הראשון שעשיתי משם זה בעצם סימסתי לאיתאל, שאין לי שרירנים, וזה היה פשוט מדהים. יש לי גם כל מיני מקרים של מטופלים שמגיעים אליי, שגם אני שומעת את ההצלחות שלהם, אם זו מישהי שיש לה סכרת ולא הצליחה לייצב את זה ולהגיע לממוצע נדרש, ולאחר סדרה של טיפולים אצלי, היא באה והיא אומרת לי בשמחה, תשמעי, סוף סוף המדד של הסוכר תקין, מיותר להגיד עד כמה אושר זה מסב לי, זה מסב למטופל. אני פשוט ממליצה בחום לכל אחד ואחת מכם, קחו אחריות על החיים שלכם, ופשוט תמצאו את הדרך לבוא, ללמוד ולעזור לעצמכם. תודה.